יש נחש בתוך התיבת דואר. וואי, מישהו שלח להם את זה בדואר אקספרס. הנה. רוצה לשם לך איזה קוברה בפנים, היית לומד לקח. לא יאומן. לא יאומן. לא יאומן. עשו אותו, שים אותו בפנים. בואנה, הוא מקיש אותך, סכם, הוא ניסה לעשות כלום. הוא ניסה לנשוף לך את הרעת. הוא לא יעשה כלום. הוא ניסה לעקוץ לו את הרגל, אחי. כן, כן, הוא עושה את זה בכוונה כדי שאתה תיכנס. הוא ייכנס בפנים, הוא ייכנס בפנים עכשיו, הוא ייכנס, הוא ייכנס. יפה. יאללה, סגור. תשאיר לו טיפה אוויר. תודה. תודה, יאללה. ירדת לאוויר. מה, זה של הייטק מכניקה? גדול. מה תעשה איתו?